השוריים. מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה אתגר שיקרא ככה, אתגר האש נגד הקרח והמים. אז אני הולך נתחיל באתגר האש. אני הולך להוסיף לאינפרנו טאוור את הפייר ספיריט. מה עוד אש יש לי? פויזן זה מוות. אנחנו הולכים להוסיף פה את הוויזארד. כן, אבל קרי לא עושה אש. יפה. פיירבול במקום האלקטרו. הפרנס שיציג טיפה. נשים את זה במקום הסקלטונים. אש, איזה אש יש לי? בלון זה אש. הנה אתם רואים בתוך הבלון יש אש. טוב, ואתם תאשרו לי להוסיף במקום הגובלין טורנדו, מה שיודע למה. אבל זה דק שעולה 3.8, אז בואו נוריד את הטורנדו ונשים במקום רייג'. וקדימה בואו נעשה פה משחק עם אתגר האש שלי. זה אתגר שאני לא ראיתי אצל המון אנשים, אני בכלל לא ראיתי אותו. טוב, אנחנו הולכים לחכות ל10 אליקסירים ולפתוח לא משנה. אליקסיר קולקטור. ונשים פה את הוויזארד. ונשים פיירבול על שתי בטר. גם האליקסיר קולקטור. גם עכשיו תורי להציג לו, נכון? ותפנו את הזאפ. יפה, אז נורדנו כבר את הפרנס שאני צריך. בוא נגיד שזה לא דק שאני כל כך טוב איתו, הוא בכלל לא מתחבר להם. אז הוא יוריד טאוור. לא, האמת דק חזק, לפחות הפייר ספיריט עושה משהו. את הוויזארד. מי הדפוק שישים סקלטונים על וויזארד? מי? בואו נשים פה עוד פרנס שיציג. פרנס נראה לי שזה הדבר אחד המציקים במשחק, זה פשוט עושה חרא. פשוט לא כיף לשחק מול פרנס. סליחה, אין לי כל כך בטריה. נכון, פייר ספיריט זה מעצבן, אף אחד לא יגיד. בוא נראה איך הוא יגיב לזה. עם זה. יאללה בלון. מעולה. עוד אחד. איזה קאקי. איזה קאקי. מגניב. בואו נשים פה את הזייפ. ופרנס להצקה. פייר ספיריט. למרות שזה יותר הגנתי. את הוויזארד שמשוך את הסקלטונים. ונחכה נחכה לאליקסיר קולקטור הזה שלו. בלון. אינפרנו. והנה כמעט טאוור. לא משנה איך שמתי את הפיירבול וטאוור. לא, זה לא איזה חרא. אני חייב לשים פה כזה. אני לא עשית, אני מקווה. פה הפייר ספיריט זה עשה עבודה. טוב, הנה אני אפילו למרות שהוא נצח. טוב, עכשיו חברים, אני הפסדתי במשחק ואני הולך לעשות את אתגר הקרח והמים. אתגר קרח, המים וגם חשמל. עכשיו, יש לי רק ספל אחד. לא, ספל אחד זה אי אפשר ככה. אז אלקטרו, נשים את זה פה. שיט, זה על הדק הראשון שלי. אני לא מאמין. טוב, דקה.
מיני פקה היה לי, מה עוד היה לי? אני שכחתי מה היה לי. אני שוכח האמת, היה לי פקה. היה לי רוז. היה לי ולקירי. ומה עוד היה לי? מה היה לי? וואו, אני לא זוכר מה היה לי. הסקלטון כמובן. הוא הפרסט פרט. טוב, אז זה הדק הקודם שלי. ומה עוד היה פה במקום הזה? זה אני תרגו. מה היה במקום הזה? לא ממש זוכר. שנייה, בוא נחזור, נגיד פה, שנייה נראה. היה את הזה. גובלין ברל, איך שכחתי? במקום הזה. טוב, נעבור לדק השני, ועכשיו נעשה את אתגר המים. בוא ניקח כאן את טוב חבר'ה, אתגר המים יהיה בפעם הבאה. אני מצטער, אבל ביי לכולם.